טוב לתרום. קבוצה של 5 אנשים, 5 רוכבים חיות. חימום של הבוקר מתחיל. הנה אילון, החיה. אילון, תגיד שלום למצלמה. אילון, תגיד שלום למצלמה ואל תזיין את השכל. בואו נלך לראות את החבר'ה השניים. יאללה, שחרור ידיים, שחרור ידיים. שחרור ידיים. 10 מתחיל להיות 35 מעלות. גם 40 מעלות רוכבים היום. מתי אתה עם הרבה פעימות? שלח מיקום, שלח מיקום, אורן. לא, לקחתי, הוא לא בא, אז לקחתי את שלו. אמרתי להרגיש לך 4. תגניב. אין מחטא שימו עם 4. אורן, תבוא לעליית הנה הוא. אני בדיוק אומר, אורן, תבוא לעליית הספסלי. בוקר טוב. העלייה, חזרנו, יביא את הגט הורית ואנחנו באים. בוקר טוב. יאללה, יאללה. בוקר טוב. אתם רוצים לחכות משהו? יאללה, זריז, עשה זריז. דקה, יאללה, נו. יאללה, אורן. יאללה, בהמשך לחשמל תבוא, לעליית הספסלי.